טוב, בואו נראה. אני גם רוצה לנסות. אני אעשה פעם אחת ואז אתה. טוב. לא! תביא. 70% אבל. תביא, אני רוצה להחזיק. לא, 64. טוב, בואו נתפוס זבובים עם צ'ופסטיקס. צריך פשוט כל הזמן... הצלחתי! לא, אני רוצה. תביא. יש 5. שנייה, זה פחות זה יותר. מה יקרה לחבר שלי ב-2025? מה? ימות. בסה. רומי. זה אפקט חלש. תסתכלו, זה השברים שיש לרומי. זה לא שברים, זה הסימונים של השד. נכון, יש שדה. אני הצהוב והוא הכחול. אני בקדום. חם אצלי כאן. אצלי כפול. טוב, בואו נעבור חבר שלי גנב וגם אני גנב. אני יותר גנב ממנו. אני יותר. אני יותר. אבל להגיד לך איך אני יותר גנב ממך? איך? כי לי היה ב-2025 שאני אלך לכלא, אז אני גנב. הוא השפיל אותי. הוא תמיד משפיל אותי. בגלל שאני כל הזמן שוחק בבריכה עם עיניים פקוחות, תסתכלו מה קרה לי. אני גם רוצה. יש לי דם. טוב, בוא נצייר משהו. לא בעיה שיראו אותי. שחור מדי, ונקודה... אחרי זה אני מצייר, יופי. בוא נצייר. אפשר אחרי זה שאני אצייר? כן, בוא נעשה לו ראש, שיער... ובוא נעשה לו כאן. ועכשיו בוא נדליק את המצלמה. ונשים אותי כאן. הנה, ראיתם איזה פרצוף יפה? ציירתי מצוין. טוב, תורי. זה גם פרצוף מדבר. על מה ללחוץ על הזה? איזה צבעים? איך לבחור צבעים? אפשר לבחור צבע. זה או לבן או שחור. אז אני רוצה גם וגם. לא,